לא, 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 לא מתכוונתי שתלכי. ואתה לשבת איתי? מסתבר שאתה היחיד במקום הזה שמעוניין לשבת איתי. מה פתאום? את מגזימה. הלוואי והייתי מגזימה. אבל לא נשאר לי פה אף אחד. אני יכול להיות חבר שלך. אפשר להיות כנה איתך? זה לא עניין השיח. בטח. אני ואתה, בקושי החלפנו מילה מתחילת השנה. אז ככה ש... חברים, אנחנו לא. אוקיי, צודקת. למרות ש... חייב להגיד שאין לי שום דבר נגדך. ולי אין שום דבר נגדך. מה עם חותך? תשלים איתה מתישהו? לא חושבת. אה, כזה דבר. תתפלא. תגיד, מה קרה לרפאל? מה קרה לו? אני לא מבינה אותו. יום אחד הוא חמוד, הכי מקשיב, הכי... לא יודעת. היום קר ורחוק ומגעיל. כן, זה לא הוא השם, זה אני. אני פשוט לא יכול שהוא יהיה אחראי לכיבוד. כל מיני סיבות שאני לא יכול לפרט. אבל הוא כן אחראי, פשוט לא איתי. אני הבנתי מה קרה. הוא סימן לך להגיד שאתה לא מרשה לו, ואתה... שיתפת איתו פעולה. דני, אל תשאלי אותי למה, אבל זה דבר טוב. מה דבר טוב? שיום אחד החבר שלי ויום אחרי זה לא? כן, יש לו תפקיד, יש לו ייעוד, הוא נסיך, הוא לא יכול פשוט... אתה אומר שהוא הנסיך. מה? לא, אמרת בטעות שהוא הנסיך. לא נכון, אמרתי שהוא השומר של הנסיך. בסדר, אבל מה זה משנה? למה הוא צריך לשנות את ההתנהגות שלו? אני לא יכול להסביר לך למה, אבל הריחוק הזה הוא טוב, גם בשבילך. כן, אני אומר את זה בתור מישהו שאין לו שום דבר נגדך. לא יודעת. התאהבתי בעצמי. אני הולכת לחדר. מי יודע? אולי גם אני ואתה נהיה חברים יום אחד. נראה לי שאת סתם מתלהבת מזה שאני נסיך. ממש.